שלום, שמי חני יעקב, אני מאמנת ילדים, מרצה ומפתחת קורסים ותוכניות עבור אנשי חינוך ועומדת בפני קהלים מאוד מאוד גדולים. הגעתי לקורס המרצות של אליהו שירי שהסתיים בשבוע שעבר. אני חייבת לומר שמתוך כל העשייה שלי, הקורס הזה היה מאוד מאוד נכון, הוא היה מאוד מדויק, נתן לי ארגז כלים ששיר אותי גם כשאני עומדת על הבמה וגם מחוץ עליו בכלל בתקשורת עם אנשים. אני חושבת שהקורס הזה מתאים לכל מי שרוצה לעמוד בפני קהלים וגם בפני אנשים. זה קורס שנותן כלים בפני, כלים של אומנות השכנוע ואומנות הנאום ואיך להביא את העוצמות שלך ואת הידיעות שלך ואת החוזק שלך מבפנים כלפי חוץ, איך לשכנע אנשים, איך להביא אנשים להאמין לדעות שלך ולדברים שאתה רוצה להביא אליהם. אני מאוד מאוד נהנית מהקורס ואני ממליצה בפה מלא לכל מי שמעוניין. אליהו שירי הוא אחד האנשים שיובילו אתכם לאן שאתם רוצים להגיע. אני מאוד מאוד ממליצה ונהניתי מכל דקה ומאחלת גם לכם שתהנו מהקורס.